היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אני אראה לכם איך אני עושה את היומן שלי, איך אני מסדרת אותו, מה אני אוהבת שנמצא, איך אני אוהבת לקשט אותו וכל הדברים האלה. אני מאוד אוהבת לעשות את זה והתחלתי לעשות את זה בערך בחצי שנה האחרונה וזה ממש ממש כיף כזה. אז היום אני אראה לכם איך אני בונה את חודש נובמבר. אני תמיד אוהבת לבנות חודש מראש, יהיה לי חודשיים פרוסים לפניי ואני אראה את כל התוכניות שלי לחודשיים הקרובים, כי המון מהדברים שלי והמון מהפגישות וכל מיני דברים נקבעים לחודש מראש, אז אני לא יכולה להרשות לעצמי שהכל יתבלגן ואני לא יכולה, אני צריכה סדר. אז בלי יותר מדי דיבורים, בלי יותר מדי קשקושים, בואו נעבור לסרטון. אני מאוד מקווה שאתם תהנו, ואם כן אל תשכחו לעשות לייק. בואו נתחיל. אז זו המחברת שלי. דבר ראשון שאני עושה, אני בעצם כותבת את החודש, אני בוחרת פונט שעליו ייבנה כל המערכת של היומן של החודש. אני קודם כותבת את זה בעיפרון, ואז אני עוברת על זה בעט, מוחקת את העיפרון שמתחת. אל תשכחו לתת לזה כמה שניות להתייבש, כי אחרת זה נמחק ונמרח כזה וזה מכוער. אחר כך אני עוברת לצבעים. לפעמים אני משתמשת בצבעי מים, אבל היום השתמשתי בטושים. ואני עושה סוג של הצללה על האותיות, אני עוברת רק על חצי מהאות, וככה זה נותן לי סוג של הצללה של צבע. אני לוקחת עוד צבע נוסף באותו גוונים, שהפעם בחרתי ללכת על יותר גווני הכתום, הסגול, שזה היותר סתביים, ואני עוברת בקו בולט מתחת, שזה נותן לי עוד פופ לכותרת שלי. אחר כך אני מתחילה לצייר כל מיני דברים שקשורים, אז באמת כל עניין העלים, השלכת, כל המסביב הזה, אני חושבת שזה נורא נורא מוסיף וזה התאים לי לגמרי לדים לנושא של החודש. ושוב אני עוברת עם אותם צבעים, צובעת אותם בצבעי סגול, כתום, אדום, חום וכל הצבעים של הסתיו. בדף הבא מה שאני עושה, אני כותבת את הגולס שלי ואת המאני, כמה כסף הוצאתי. פה אני באמת מרשה לעצמי להתפרע, לכתוב במהלך החודש מה הציפיות שלי מעצמי, מה המטרות שלי וכמה כסף אני הוצאתי או כמה כסף הרווחתי, כדי שאני אהיה די בבקרה. שוב אני הולכת על אותו סגנון של צביעה, אני עושה צללה, מתחת אני עושה עוד הדגש של צבע יותר בהיר ואני עושה כל מיני צורות של עלים מסביב כדי לתת לזה עוד וייב כיפי וסתווי ואני מאוד אוהבת את זה. הדף הבא הוא דף המעקב שלי אחרי המדיות החברתיות, היוטיוב והאינסטגרם, שזה המדיות העיקריות שאני נמצאת בהן, וגם הרעיונות שיש לי לעלות בשני התכנים האלה, בשני הפלטפורמות. שוב אני הולכת על אותם גוונים, על אותו קישוטים, ואיך שאני אוהבת לסדר לי את מהלך החודש, זה בטבלה כמו ביומן רגיל. עמודות של כל יום, ככה אני רואה בדיוק איזה יום היום, מה אני כותבת לעצמי, איזה משימות יש לי, מה עשיתי, ממרקרת אותם. אני לא עושה יותר מדי ריבועים וכל מיני דברים אחרים שאנשים אוהבים. אותי זה קצת מסבך ואני נאבדת בין כל הדברים האלה. זה הדרך הכי הכי טובה שלי להתמודד עם כל הלוח שנה פרוס לפניי, וזה באמת מה שאני אוהבת לעשות. אז ככה יצא היומן שלי, שהוא ממש טבעי וממש מתאים לעונה. אני ממש מקווה שאתם נהנית מהסרטון הזה, ואם כן, אל תשכחו לעשות לייק ולהגיב לי למטה בתגובות, אם אתם באמת רוצים להמשיך ולראות סרטונים כאלה, על כל מיני טיפים לבולט ג'ורנל, כל מיני גרפיקות, ואיך אני עושה גם את החודשים הבאים. אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי יוש!